Alexandre Dudi Sela. לא, הוא הגיע. אורי. דודי, איך הרגשת כשהבנת שאתה לא משחק נגד פולנסקי ולא נגד האמת, חשבתי כבר אתמול שניהלו את פולנסקי, אלא נראה לי הוא היה בלי הרבה ביטחון, ופולנסקי אין לו מה להפסיד, משחק ראשון שלו. לשניהם התכוננתי מאוד טוב. מול ראונק שאולי זה יותר קשה, הוא היה מכניס את הסבב הראשון באחוזים יותר גבוהים, אבל מול פולנסקי זה צריך לעבוד יותר קשה מאחורה. ככה שהייתי מוכן לשני השחקנים. איך הרגשת מבחינה פיזית? מבחינה פיזית, בהתחלה קצת, יש לי הרבה עבודות ברגליים, בהתחלה היה קצת קשה לי לזוז, אבל לאט לאט שהמשחק התמשך, הרגשתי יותר טוב. ספר לנו מה התמודדת לפני המשחק, הלחץ, איך השפיע לך ההפסד הקודם, ומה עשית? הייתי מאוכזב יומיים כשהפסדתי למרחבה כבר צריך להיות גמור, והיינו צריכים להיות בבית עליון, אבל הוא משחק יותר טוב ממני ביום שלישי, לא הייתי הכי טוב, אבל היום אני שמח שלפחות החזרתי את הנבחרת ל-2-2, קצת החזרתי לעצמי את הביטחון להמשך לפחות שאני טס עליהם מחר כבר. ככה שמוריש קצת יותר טוב עם הטנס שלך. שאלות? כן. אם כבר הזכרת את הביטחון, אם אתה יכול קצת להרחיב על חוסר ביטחון, הרי סך הכל היית 29 בעולם, שמינית גמר וימבלדון, גמר בייג'ינג, ניצחת שחקנים גדולים. איך קורה שמגיע למצב של כזה חוסר ביטחון? שאתה לא מנצח הרבה משחקים, שאתה מנצח משחק, מפסיד סיבוב שני. אני במיוחד שאני מנצח כמה משחקים ברציפות, יש לי הרבה ביטחון, אני מרגיש שאני יכול לנצח כל שחקן. ופה בארץ זה קצת יותר קל, כאילו אם אני משחק טוב, אז קל לי לנצח פה את רוב המשחקים, מאוד קל לי, כי הקהל עוזר ודוחף, ואני מרגיש טוב עם הטניס שלי. אבל שם ביטחון זה קצת יותר קשה, אתה משחק יותר הגנתי, מנסה לשחק נקודות יותר ארוכות בשביל להיכנס למשחק. ועכשיו שלא משחקתי נכון, משחקתי, הבנתי לו קצת יותר, הכנסתי את עצמי למשחק יותר טוב מאשר במשחק הראשון. יש דברים שלקחת מההפסד שלך ביום שישי ששמת היום בלי קשר ליריב שלך, כאילו לעצמך? כן, אני חושב ששחקתי נקודות הרבה יותר ארוכות, עמדתי קצת יותר רחוק מהבייסליין, ואמרתי שאני אחזיר הרבה כדורים, כי אני לא משחק טניס אולי הכי טוב ולא מכיר הרבה ווינרים, אז עמדתי קצת יותר רחוק ושמחתי יותר על הרגליים שלי. לגבי המשך השנה, אם אתה זוכר, בדייוויס מול פולין דיברת על לסגור את השנה בטופ 50, מה המחשבות שלך עכשיו לגבי המשך השנה? יש לי עוד 7 תחרות לסיום השנה, יש לי 0 נקודות להגן, אז אני חושב שיש לי הרבה צ'אנסים, תחרות שאני אוהב, שחקתי בהן פולין טוב, בתשקנט עכשיו, אחרי זה בנקוק, טוקיו, אחרי זה 2 תחרות במוסקבה, אני לא יודע שהכל אני בבית הגמר, אז ככה שיש לי הזדמנות טובה פה לעשות הרבה נקודות. אבל כשאני אשחק טוב, אי אפשר לדעת איך אני אסיים את השנה. כניסה לתחרות של הגמר צ'אלנג'רים הזאת? יש סיכוי, תלוי איך אני ארגיש פיזית. אם אני אהיה לי הרבה משחקים, אז כנראה שלא, אבל אם אני אצטרך נקודות, אז אני אסיים את זה. אוקיי. דודי, בסוף הרגשת קצת חושה של הקלה, של וואו, טוב שלא חלילה הפסדתי פעמיים, ואז היה נורא מבאס. כן, ברור, זה תמיד מבאס להפסיד בדק, זה יותר כואב מכל הפסד שהיה לי בחיים להפסיד בדק, זה משהו שלא קל לקבל, אבל אני שמח שניצחתי היום, ונראה, אמיר יכול, אני מאמין שהוא יכול לנצח את המשחק הזה. הפוסט-פיסי היה לו נגדי 5 שעות משחק וזוגות, אז ככה שהוא קצת עייף. אמיר, אם הוא יצטרך לשמור אותו הרבה זמן על המגרש, במיוחד סט ראשון, אני חושב שזה ילך לטובת הטניס. סט ראשון מאוד חשוב אני חושב. מים לא פוקח. אז יצא לך לדבר עם אמיר? אתה יכול להגיד לנו קצת איך הוא עולה למשחק, איך הוא מרגיש לקראת המשחק? כן, אמרתי כל מה שאומרתי לכם, אני צריך להחזיק אותה הרבה זמן על המגרש, קצת מה שאני הרגשתי שהבקן, בקן 3 הולך הקרוס, גם פורנר בקרוס, סרב יש לו סרב טוב, גם אין הרבה מסרבים, אבל אם הוא יצליח להחזיק אותה הרבה זמן על המגרש, אני חושב שזה ייתן לו יתרון עצום, בסט רביעי וחמישי. עוד שאלות? תודה רבה. כניסה חופשית החל מסוים.